והיום על היורוליג, כדורסל, ואיך זה קשור לעסקים שלנו. והנה באתי מצויד בהתאם. אני אוהב כדורסל, ואנחנו בכלל נמצאים בתוך שבועות מטורפים לאוהבי הספורט, שבועות של גמרים בכל הליגות, בכל המקומות. אבל יותר מזה, היורוליג, הכדורסל. פעם אמרו על זה בערוץ הספורט, להיות שם כשזה קורה. אני רוצה שלרגע נחשוב על תפקיד הרכז בכדורסל. הוא חייב להיות תמיד עם יד על הדופק. תמיד לדעת מה הזמן, מה התוצאה ומה קורה על המגרש. תמיד לנתח. ופה תודה לאריה מליניאק על המושג שהוא הכניס לי לראש, לוח זמן תוצאה. בכל רגע הוא צריך לנתח את המצב ולקבל החלטות. בדיוק כמו בעל עסק. גם הוא תמיד חייב לדעת איפה הוא עומד, והוא כל הזמן צריך לבצע הערכה מחדש ולקבל החלטות. אז אם אתם מרגישים שאתם צריכים, כמו שחקן על המגרש, כמו הרכז, אתם צריכים את הקואוץ', אתם צריכים את המאמן ההוא על הקווים, כדי שיעזור לכם להיות עוד יותר טובים, אני פה נמצא בשבילכם. אילן סלע, מאמן מנהלים ועסקים, למטה לינק ליצור קשר, ותאמינו לי שזה יותר קל מאשר לקלוע שלשה.